אתם עובדים קשה, יש לכם שאיפות, אבל מרגיש לכם שהכסף תמיד בורח לכם מהידיים? ההוצאות מכבידות והעתיד הכלכלי נראה לא ברור? זה לא חייב להיות ככה. אתם יכולים לשנות את המצב ולבנות לעצמכם עתיד כלכלי יציב ומאוזן, בלי לוותר על החלומות שלכם. אני נטע אלמוג ליבוביץ', ובקורס הדיגיטלי שלי לכלכלת המשפחה, אני אלמד אתכם איך לבנות תקציב שמותאם בדיוק לחיים שלכם. תלמדו איך לנהל את ההכנסות וההוצאות, ואיך לייצר תוכנית כלכלית שתעזור לכם להגשים את החלומות שלכם, בין אם זה חופשה, חיסכון לדירה, או פשוט להוריד את הלחץ הכספי מהחיים. זה לא רק תקציב, זה שינוי אמיתי בחיים. תקבלו את הכלים שאתם צריכים כדי לחיות בלי חשש מהכסף ועם ביטחון כלכלי אמיתי. אם אתם מוכנים להפסיק לדאוג מהכסף ולהתחיל לחיות בשקט ובביטחון, הצטרפו לקורס הדיגיטלי שלי עכשיו ולמדו איך לשנות את העתיד הכלכלי שלכם.